היושבת-ראש, חבריי חברי הכנסת, ראשית אני רוצה להשתתף בצער המשפחה של ספיר נחום, ואנחנו נגיע, אני מקווה, בהקדם להבין את חקר האמת, מה היה פה, ונטפל בזה. תראו, אני אניח את הדברים כפי שהם. אנחנו בימים האלה נלחמים על הממשלה. זו האמת. הממשלה היא מצוינת, אבל היא נשענת על קואליציה לא פשוטה. למה אנחנו נלחמים על הממשלה? מאותה סיבה שהקמנו את הממשלה. צריך לחזור ליסודות. כי הברירה כיום במדינת ישראל היא בין כאוס לבין יציבות, בין שיתוק לבין צמיחה. לפני שנה, אני אזכיר לכולם, יושב ראש האופוזיציה דהיום, שהיה ראש הממשלה אז, ניסה 4 פעמים להקים ממשלה וכשל. פשוט לא היו את האצבעות. ועמדנו ימים ספורים לפני בחירות חמישיות, וקיבלנו החלטה, החלטה אמיצה, שאני עומד מאחוריה, גאה בה, להקים ממשלה מורכבת, קואליציה מורכבת, כדי לחלץ את ישראל מהקריסה הכלכלית שהורישו לנו, מהאבטלה המונית. אתם זוכרים שעמדתי פה ואמרתי, לא פרנסה, לא מעניין, כמה מובטלים, כמה עסקים סגורים היו. אתם זוכרים את הכאוס, את שומר חומות, ערי ישראל בערו, טילים על הכנסת הזאת, והכנסת הייתה צריכה, חברי הכנסת היו צריכים לברוח מהמליאה תחת הממשלה הקודמת, כי שידרה חולשה. והכלל של הממשלה הקודמת זה היה להיות קשוח כלפי השמאלנים ולהיות חלשים כלפי האויב. ואנחנו עושים הפוך. אנחנו עומדים חזק מול האויב, אבל אנחנו מושיטים יד כלפי ידידינו, גם עם עמדות שונות, כולל השמאל הציוני. נכון, אנחנו קשים החוצה ואוהבים פנימה. הממשלה היא לא מושלמת, לא אומר שהכל מושלם, אבל האלטרנטיבה שנדע, ואני אומר את זה, אני אומר את זה לחברי הכנסת, שלא יעזור לי, חברי הכנסת אמסלם, אני כשחבר הכנסת נתניהו יעלה, אני לא אאפשר לאף אחד להפריע לו. בבקשה מכם. חבר הכנסת אמסלם, קריאה ראשונה. בבקשה שקט. חבר הכנסת אמסלם, קריאה שנייה. חבר הכנסת אמסלם, אתה בקריאה... חבר הכנסת אמסלם, החוצה. תודה. החוצה. מדינת ישראל עמדה באחד הרגעים הקשים בתולדותיה. היינו בקריסה, בצמיחה שלילית, הבאנו את הצמיחה להיות 8.1%. היינו באבטלה של 5.1%, הורדנו את זה ל-2.9%. הבטחנו להחזיר את הציבור לתעסוקה, את מובטלי הקורונה לתעסוקה, הגענו לתעסוקה מלאה. הלאה, הורישו לנו את הגירעון הגדול בתולדות ישראל, 10.1%, כי הם פיזרו מהאוויר במסוקים מזומנים כדי למצוא חן, זה פופוליזם, ואנחנו הורדנו את הגירעון, חברים, לאפס, וזה נקרא אחריות, ועכשיו יש כסף. חברת הכנסת שטרית, תאמיני לי, חבר הכנסת נתניהו ינאם, אני לא ארשה להפריע לו. אני מציע שתשמעו, חבריי באופוזיציה. אני מציע שתקשיבו, לא קרה כלום לשמוע. אבל בואו נדבר על ביטחון. קודמי יזם תופעה בזויה שנקראת מזוודות דולרים לחמאס, וקיים את זה משך שנים. בחודש הראשון שנכנסתי לתפקידי, אנחנו עצרנו את מזוודות הדולרים. ירשנו הרתעה מרוסקת מול חמאס. תקשיבו טוב, אולי מכל הדברים תפנימו. קחו נערה בת 15 שגדלה בסדרות.
לא היה לה עד השנה אף פעם שנה כל כך שקטה. בממוצע בעשור האחרון 1,000 רקטות על ביתה בשנה, אצלנו 6 רקטות. למה? כי חמאס יודע, חבר הכנסת מולה, קריאה ראשונה. חבר הכנסת טייב, קריאה ראשונה. חבר הכנסת מולה, תהיה בשקט. חברים, קריאה שנייה, קריאה שלישית, החוצה, החוצה. הרי אתם את האנרגיה מפנים נגד אתכם ולא נגד האויב. אתם כל היום מסיתים פנימה במקום להילחם מול האויב. אני הפוך, אני מושיט יד לכולם פנימה, כי אנחנו עם אחד, שמאל, ימין, דתיים, חילונים, אנחנו עם אחד. אבל את הכוח, חברת הכנסת שוטרית, את המכונה, חבר הכנסת טאו, אתה בקריאה ראשונה. הלוואי שאת האנרגיה הזאת הייתם מפנים כלפי האויב ולא כלפיי. חבר הכנסת אזולאי, שב בבקשה ותהיה בשקט. חבר הכנסת טאו, קריאה שנייה, החוצה בבקשה, תודה. חברת הכנסת גולן, קריאה ראשונה. עכשיו עוד נמשיך. אני ירשתי ביום הראשון שלי, הם דחו את מצעד הדגלים עוד פעם שנה שעברה. תוך 3 ימים הייתי צריך להחליט, החלטתי, אנחנו מקיימים. השנה תחת לחץ עצום, גם בינלאומי, גם האיומים של חמאס, לא אני ולא חבריי, לא שר החוץ לפיד, לא בני גנץ, שאתם כל כך אוהבים לתאר כהזויים וחלשים. שנה שעברה אתם התקפלתם, זו האמת. אתם התקפלתם. חבר'ה, זו האמת, אלה העובדות. אחרי שאתם מדברים גבוהה גבוהה, ברגע האמת, חמאס איים. חבר הכנסת אזולאי, ביטלתם את המצעד. מספיק, חבר הכנסת אזולאי, קריאה ראשונה. שוב, אתם יודעים, על שאול המלך נאמר, מי ש... חברת הכנסת גולן, מי שמרחם על אכזרים סופו להתאכזר על רחמנים. למה? כי הוא לא ידע להילחם בעמלק, אבל הוא ידע להרוג את הכהנים. אנחנו קשוחים מול האויב ופתוחים ומושיטים יד בתוך המדינה, ולכן אנחנו לא מצמצנו, ולכן זכיתם. אתם, ראיתי את כל התמונות שלכם עם הדגלים, זה באמת חימם את הלב, כי השנה יכולתם, ולא שכבו על הרצפה בירושלים בגלל טילים ובגלל החולשה, החולשה הנוראה שהקרנתם. מילים גבוהות, אבל חולשה נוראה. ארבל, מספיק. הלאה. מספיק, קריאה לא ראשונה. לא הצלחתם 3 שנים להעביר תקציב, העברנו. חברת הכנסת אבוקסיס, תודה. אתם הבטחתם והבטחתם והבטחתם לחיילים מזכורת, אנחנו העלינו את המזכורת. עובדה, בוצע. מיכאלי, מספיק. ואני יכול להמשיך עוד ועוד, יש הרבה מה לעשות. עכשיו תראו, אני רוצה לספר לכם מה למדתי בשנה הזאת. אני למדתי שכשיש רצון טוב, אנחנו יכולים לעשות דברים ענקים, ועשינו דברים ענקים ביחד. ויש פה רצון טוב, והממשלה היא טובה, היא לא מושלמת. היה יותר רצוי שכולם יהיו בה, גם החרדים, גם הליכוד, אבל הייתה בחירה שלא להיכנס, הדרה עצמית. אבל אנחנו ממשלה שדואגים לכולם, אנחנו לא מסתובבים ואומרים, אנחנו נרמוס אותם, אנחנו נשחט אותם, אנחנו נחרים אותם בבתי כנסת. לא, כולם רצויים, כולם רצויים. קרעי, מספיק. חבר הכנסת גפני, מה קרה? שב בבקשה. לצערי, צריך לומר ביושר שגם בקואליציה יש חברים שלא הפנימו עדיין את גודל השעה. קיבלו הזדמנות גדולה להשפיע, אבל מתאהבים בהפגנות ובהצבעות ולא רואים את גודל האירוע. ואני קורא לאותם חברי קואליציה שלצערי עדיין מבוצרים בהצבעות נגד הממשלה, יש לנו שבוע, שבועיים בערך לסדר את זה, ואז אנחנו יכולים להיות גם הרבה הרבה זמן, להמשיך את הטוב. אבל אם לא, לא נוכל.
עכשיו, חבר הכנסת אוחנה, תודה. אני רוצה חבר מילה. חבר הכנסת אבוקסיס, מספיק. אני רוצה מילה. אני ראיתי במוצאי שבת את חבר הכנסת ישראל כץ צורח על מנסור עבאס, שהוא אמר מנסור וסינואר אותו דבר. אבל זו השגיאה שלך, ישראל. שמע לי רגע, תאמין לי, שמעתי את כל הרעיון. בסדר, הרי בוא רגע, עזוב את זה שאתם נפגשתם וחיבקתם וביבי פגש אותו 100 פעם בבלפור, אבל באסתר, אצלי אין אסתר, הוא לא פילגש, אני לא מתבייש, אני לא כמוהו מחביא, אני נפגש עם מנסור כמו גבר, לא, מסתיר, מתבייש, אבל זה לא העניין, עזבו את זה. הנה, אני בדיוק מדבר עליך, מנסור. ישראל כץ עמד מולך ואמר, סינואר ומנסור אותו דבר. עזוב עכשיו פוליטיקה. עזוב את זה. עזוב, בסדר, שמענו, הכל טוב. תקשיבו רגע. הנה, אני אראה לך מה זה מנהיגות. מנהיגות זה להגיד שהם לא אותו דבר, כי הם לא אותו דבר. יש פה את מנסור עבאס, שהוא, אני לא זוכר, באמת, בעשורים האחרונים, מנהיג ישראלי ערבי דתי, גם אני דתי, אני יהודי דתי. יעבר כאן קריאה. ומנסור קיבל החלטה, תקשיבו, כי זה מה שכואב לי הלב. הרי אתם מחבקים את חמאס ונותנים להם דולרים וצועקים על מנסור, צריך בדיוק הפוך, מנסור מנהיג. שהוא, שנייה, נו. דיסטל, תודה. חברת הכנסת דיסטל. רגע. חברת הכנסת דיסטל, קריאה ראשונה. הרי את רוצה שאני אוציא אותך כדי למשוך תשומת לב. קריאה ראשונה. אני שומע את הצעקות של אותה אחת שאמרה שהוא בשורה נפלאה וצריך להושיט לו יד. אני לא מבין, תחליטו, אבל עזבו את זה. בואו נדבר מהות. עזבו את המשחקים הקטנים שאת חיבקת אותו, אבל אני לא כמוך. חברת הכנסת דיסטל, קריאה שנייה. בבקשה, חברת הכנסת דיסטל. קריאה שלישית, החוצה בבקשה. יופי, עכשיו המצלמות עלייך, תודה. החוצה. למה הגעתם? מעולם לא הייתה אופוזיציה כזאת. לא, אני מבקש ממושבי הקואליציה שקט, שקט, בבקשה. בבקשה להמשיך, ראש הממשלה. זה עצוב. בתולדות הכנסת לא הייתה אופוזיציה כל כך לא ממלכתית, כל כך שורפת הסמים כמוכם. סיכריקים. התנהגות של סיכריקים, לא כולם אגב. לא כולם. חברת הכנסת שטרית. חברת הכנסת שטרית, ראשונה. אז תנו לי לסיים. אני לא תכננתי לשבת עם מנסור עבאס בקואליציה אחת, אני מודה. לא, שנייה, תנו לי, אתם מדברים כל היום, יורדים על מנסור עבאס, אבל אני רוצה להסביר לכם מהות. חבר הכנסת ישראל, מנסור הוא לא סינואר. מנסור עבאס קיבל החלטה אסטרטגית להיות מנהיג ערבי אמיץ שמנסה דרך אחרת. לא, הוא לא חבר בליכוד והוא לא חבר באיחוד הלאומי ולא בימינה. יש לו עמדות אחרות. נו, ישראל, כמה? חבר הכנסת, אבל עכשיו הבחירה היא האם אנחנו ניתן את הכוח לקיצוניים שאתם שותפים שלהם, לטיבי, לאיימן, או שניתן את הכוח למי שרוצה ביחד. חבר הכנסת עודה, קריאה ראשונה. הרי אין הבדל. ישראל, זה השותף שלך. עודה, קץ עודה. ביבי, טיבי, טיבי, ביבי. זה, אני אסביר את זה. אני רוצה להסביר אבל. חברת הכנסת גולן, החוצה. אני אסביר. בואו אני אסביר לכם איך זה עובד. ככה. גולן, החוצה, בבקשה. לפני שנה, כעת חיה, בנאום הראשון שלי, צווחת באותה דרך,
כולכם צבחתם, ומהרגע הראשון לא תקפתם אותנו על הפעולות, כי אתם יודעים שהפעולות הן טובות, אלא על עצם היותנו. זו התקפה. הרי אי אפשר לתקוף ממשלה שמביאה שקט לעזה שאתם לא הצלחתם להביא. אי אפשר לתקוף ממשלה שעוצרת כספים לחמאס. אי אפשר לתקוף ממשלה שמורידה פשיעה ב-40%. אז על מה תוקפים? על עצם היותנו, לא על פעולותינו. תחשבו על זה. חברת הכנסת שטרית, שנייה. אבל אני רוצה להסביר. אני רוצה להסביר את הקונספט לעם ישראל, לציבור הישראלי. מה הקונספט? אומץ לב זה אנשים, תראו, מה שלא אמיץ זה כל אחד שמתחנף לבייס ולחברי המרכז והולכים עוד יותר לקצה ועוד יותר לקצה. תכף הרי בן גביר כבר עקף את סמוטריץ' ועוד מעט יהיה גובשטיין שיעקוף את בן גביר, אבל אתם בן, כולם בתחרות. זה לא אומץ לב, זה לזרום עם הנהר. אני אגיד לכם מה זה אומץ לב. אומץ לב זה לעמוד מול הבוחרים ולעשות מה שטוב למדינה. והנה העניין, יש עבודה בהצלבה. איך זה עובד? הליכוד דואג כל היום להקשות על הצד שכנגד, על השמאל, באמצעות חוקים כאלה, ואותו דבר, ואיימן עודה וטיבי, כדי להקשות על הימין. זאת השיטה. אתם מנסים בכל הכוח לפרום, לא ניתן. אבל אני אגיד לכם מה עוד למדתי, ואני אגיד לכם איפה כשלנו. חבר הכנסת עודה, קריאה שלישית, החוצה. ואני אגיד לכם איפה כשלנו. חבר הכנסת עודה, החוצה, בבקשה. אני אגיד לכם איפה כשלנו. כי אל מול שנה בלתי נתפסת של הישגים של ממשלה מעולה וקואליציה שמנסה ונאבקת, אפשרנו למכונת הרעל לפעול ולא הצלחנו להגן על אנשינו. לא הצלחנו להגן על עידית סילמן שנשברה. בגלל מכונת הרעל ראיתי היום שאותו בן אדם שצעק למילים שאני לא יכול לחזור עליהם, נשק אותה היום. זה שטוקהולם. זה תסמונת שטוקהולם. זה כואב הלב. אותו זרקה שממומן על ידי האיש הזה, אותו רמי בן יהודה שממומן על ידי האיש הזה, אז עכשיו... חבר הכנסת קץ, החוצה בבקשה. החוצה. ואני אגיד לכם מה הלקח. החוצה. הבנתי, חבר הכנסת קץ, החוצה. תתגאו. החוצה. חבר הכנסת החוצה. חבר הכנסת קץ, החוצה. תראו, הביטויים האלה שלכם כבר לא עובדים. כי כשאנחנו אומרים, לדוגמה, שנתנו את השנה הכי שקטה לעוטף עזה ואתם אומרים שקרן, אבל זה עובדה, אז הם אומרים, רגע, אבל זה נכון. 6 רקטות מול 1,000 רקטות בשנה, אז אם אתם אומרים שזה שקר, אז יודעים שאתם לא אומרים נכון. אתם שוחקים את הביטויים. זה כבר לא חודר. אני זוכר לפני שנה את ילדיי עומדים שם, עושים לי לב כשאתם צועקים שקרן, שקרן. עכשיו אני אסיים, והלקח שלי מול המכונה הזאת, לא השכלנו להקים מכונה הפוכה. אבל את הלקח הזה אני אדם לומד מהר, ואני לא מוותר. ואנחנו נקים מכונה שיודעת להסביר, יודעת להילחם, יודעת להפסיק את הפייק ניוז הנוראי, את הרעל הנוראי. אבל אני אסיים בנאום הפתיחה של יושב ראש האופוזיציה כהי לישנה. תשמעו, נאום הפתיחה, ככה הוא קיבל את הממשלה. מר נתניהו אמר, בעוד כמה ימים כשתקום הממשלה המסוכנת, יהיה כאן קבינט שלא יאשר אף פעולה נועזת מעבר לקווי אויב ולא בתוך איראן. זה המשפט הראשון שמר נתניהו אמר. אף פעולה נועזת באיראן. 2, הממשלה לא תוכל לפעול נגד ארגוני הטרור בעזה, אמר נתניהו ביום שפתח את השנה השקטה ביותר ב-20 השנים האחרונות בעזה. הלאה.
המשיך מר נתניהו, הממשלה לא תעמוד בלחצי ארצות הברית, ותוך שבועות תגיע החלטה לבנות מחדש קונסוליה פלסטינית בלב ירושלים. ככה התחזית שלו. ועל ידי כך להעלות מחדש את נושא חלוקת ירושלים. הלאה, המשפט הבא. זו ממשלה, הוא אמר, שלא תוכל לעמוד נגד חזרת ארצות הברית להסכם הגרעין המסוכן עם איראן. אני רק אזכיר לכם, מי שחתמו אתלו את ההסכם גרעין, זהו אחרי הנאומים. מי שהאמריקאים, והוא כבר הסכים להקים בפרוור ירושלמי את הקונסוליה, כן, תעשו גוגל, אתם תמצאו שהוא כבר הסכים, אנחנו בלמנו, אבל אנחנו כבר לא בתחרות. לסיכום, חברים, אתם יודעים, נסיים בסיפור אחרון. דמו בעיניכם חדר חשוך. חבריי בקואליציה, תשמעו, זה משהו באמת... חבר הכנסת קץ, קואליציה, שקט, בבקשה. אחי וראי, יאיר, שמע, כן, יש דבר כזה. דמו בנפשכם חדר חשוך. חדר חשוך. נו, רגע, קצת דרך ארץ, פעם אחת בשנה. שטרן. דמו בעיניכם חדר חשוך מלא בריהוט. חבר הכנסת בוסו, אתה בשנייה, חבל. הבנתי אותך, חבר הכנסת בוסו, שנייה. חבר הכנסת בוסו, עוד הערה אחת, אתה בחוץ. דמו ב... דמו בעיניכם חדר חשוך עם ריהוט, ואתה אמור ככה לנווט בחדר. אז אתה מגיע, מדליק את האור לאיזה 5 שניות, רואה, ואז האור נכבה. אז אמנם האור נכבה, אבל אתה כבר יש לך תמונה איך נראה החדר. אני לא יודע מה ילד יום. אני יודע שאחרי שנים, חבר הכנסת בוסו, שנתיים שלוש של חושך, ואני לא יודע לאן אנחנו הולכים כולנו, חברי הקואליציה, חברי הממשלה, הדלקנו את האור לעם ישראל והראינו איך ממשלה טובה, איך ממשלה משתפת פעולה, איך ממשלת אנחנו ולא אני יכולה להביא הישגים ענקים לכלל הציבור בישראל. תודה רבה. תודה רבה לראש הממשלה. אני מבקש שקט במליאה, בבקשה. חבר הכנסת אבוטבול, היית חסר לי, הגעת? חבר הכנסת אבוטבול, קריאה ראשונה, למרות שאין נואם. חבר הכנסת נתניהו, יושב ראש האופוזיציה, בבקשה.